פורצת דרך. עטרה רזניק מארחת נשות מקצוע מובילות כדי לדבר תכלס על כל מה שבוער לעצמאיות בראשית הדרך. שלום לך, איזה כיף שאת כאן איתי בפרק המבוא לפודקאסט פורצת דרך. הפרק הזה הוא רק מבוא, אבל מבוא זה הרבה מאוד, כי אני הולכת לספר לך בו מי אני ומה אני עושה, ובעיקר מה הולך לקרות כאן ולמה שתקשיבי לי בכלל. איזה בנאלי יהיה להגיד שאני מתרגשת, אבל זה גם הכי נכון, כי חלמתי ותכננתי את הפודקאסט הזה כל כך הרבה. והנה אני כאן מול המיקרופון בבית שמש, באולפן היפה והחדשני הזה של מירב מינץ, כל כך מדהימה וכיפית. אני מנסה להתעלם מזה שאני כאן מול חדר ריק ולדמיין אותך, מקשיבה לי באוזניות, ומקווה שיהיה לנו מענה ומועיל ומחכים ביחד. אוקיי, אז בואו נעשה את זה רגע רשמי. אני עטרה רזניק, מתעסקת בכל מה שקשור לתוכן, מבשלת אותו מאז שהוא עוד לא חומר גלם ועד למוצר שיודע ללכת לבד ולעשות את העבודה. מייצרת מעטפות תוכן החל מאסטרטגיות שיווק, מיתוג ופרסום, דרך קריאייטיב וקופי רייטינג, כתיבה שיווקית וכל מה שקשור ליצירת תוכן שיווקי וקמפיינים פרסומיים. ואני גם ג'ינג'ית. אוהבת לשאול שאלות, להסתכל מהצד השני של כל נתון, להבין למה, מה המטרה, איך ולאן, ומי אמר בכלל. פרויקטים חדשים מדליקים אותי, עושים לי אש בעיניים, ממלאים אותי באנרגיות ובמוטיבציה. הכיף שלי זה להסתער על פרויקט, להיכנס אליו עם הידיים והרגליים, לבשל אותו כמו שצריך, בישול עמוק, לערבב אותו וללוש אותו מכל הכיוונים, ולראות בסייעתא דשמיא את התוצאות בקצה, את ההשפעה של התכנים ואת השינוי שהם מייצרים. זה יכול להיות שינוי שקשור לתפיסה, זה יכול להיות קשור לרגשות, וזה גם יכול להיות שינוי בדפוס התנהגות. אז זה עליי, ועכשיו נשאל מה את עושה פה ואיך נפגשנו. אז אם את עצמאית שמרגישה שאת קצת דורכת במקום, אם את בתחילת הדרך או אפילו אחרי כמה שנים טובות, ואת יודעת מצוין לעשות את העבודה, אבל את עדיין מרגישה שאת מגרדת את מה שכולם קוראים לו תקרת הזכוכית. ואת רוצה לפרוץ לך דרך משלך, להתקדם, למצות את היכולות שלך. אז לא, אני לא מבטיחה לך את 10 הצעדים להכפלת ההכנסות החודשיות שלך, ואני לא אבנה לך פה מסלולים לשיפור התדמית העסקית או האישית. מה שאני כן עושה פה זה דווקא לבוא מתוך השטח ולהציף. הרבה שאלות שאני בעצמי מתחבטת בהן, הרבה דילמות שאני שומעת סביבי מחברות שנמצאות בכל מיני שלבים שונים של העסק שלהן. נדבר פה על נושאים שבוערים לכולנו, ודווקא בתור עצמאית שעדיין הולכת בזהירות על הרצפה הרטובה הזאת, אני באה לתת מקום לנושאים שלא תמיד ברורים, ואולי לא שמענו עליהם מספיק, או ששמענו ועדיין לא הצלחנו. נדבר כאן בסייעתא דשמיא עם נשות מקצוע מובילות בשוק בתחומים מגוונים ושונים, שנוגעים לכל מי שעושה דרך עצמאית משלה בתוך השוק של היום. וזה מאתגר, אבל אם אנחנו פתוחות לזה, זה גם יכול להיות כיף ומדהים. אני מאמינה שאת צריכה להיות איפה שהאנרגיות שלך נמצאות, שהפשן שלך זה המקום שלך. אם תעשית מה שאת לא אוהבת, זה פשוט לא יעבוד. תכווני את עצמך לאיפה שהתשוקה שלך, שהמוטיבציה שלך, איפה שאת מרגישה הכי בנוח והכי טוב. שם את תשיגי בעזרת השם את התוצאות הכי טובות, שם תממשי את עצמך בצורה הכי טובה, ושם תפרצי הכי רחוק שאת יכולה. ואני מכאן מקווה לעזור לך לעשות פסיעות משמעותיות בדרך הזאת. בפרק הבא, בעזרת השם, פרק מספר 1, לא מגלה על מה, לא מגלה עם מי, אני רק אומרת שאת כנראה מכירה אותה או שמעת עליה, ושאני אישית מחכה ממש לשמוע ממנה על כל מה שיש לה להגיד. אם יש נושאים מסוימים שהיית רוצה שנדבר עליהם, שאלות, תגובות או סתם מחמאות, את יכולה להגיב בעמוד של הפרק באתר שלי, שבטח עברת דרכו עד שהגעת לכאן, ואם לא, אז זה הזמן. אז atareznik.com, או לשלוח לי מייל לאtareznik@gmail.com.
ניפגש בעזרת השם בפרק הבא.